قال لي مرة رضوان من فكرت بتاخد بدرخين بالسفون. أني متكفلت لازمين اتمار جولد اتمار رام جولدبرغ من فكرت تحنات مشترى برخصة كرمال. שני סיפורים. סיפור ראשון, לפני כחודש, שני חבר'ה מאוספיה עולים לרכב, נוסעים לדלית אל כרמל, רוצים לחזור לאוספיה, מחליקים על הכביש, ושניהם נפצעים. אבא של אחד מהם מהר בא לקחת את האוטו, דואג לתקן ולהרים את החבר'ה. זה סיפור אחד. סיפור שני. ראש המועצה סיפר לכם סיפור אמיתי על אדון, זיכרונו לברכה, אדון רוחנה. רק ראש המועצה שכח להגיד לכם שהוא נסע בלי קסדה. שהוא לא ידע ראש המועצה, אני לא יודע. אבל עובדתית הוא נסע בלי קסדה. עכשיו אני מתחיל את הדברים שלי. ישבתי לפני חודשיים בפאנל אחר, בדליה ברווחה. ישבתי עם שלך מכובד. ותוך כדי הדברים שנאמרים, אני כותב לי בצד את הראשי פרקים על מה אני הולך לדבר. והשייך רואה שאני כותב משהו, וראיתי שהוא מסתכל. אמרתי לו, בבקשה, תראה. זוכר אדוני? זוכר מה היה כתוב שם? לא, אני אגיד את זה. אני כתבתי לך, אתה לחצת לי את היד ואמרת לי, אתה צודק. הכל מתחיל ונגמר בחינוך מהבית, רבותיי. אני מודה, לפני כל אחד ואחד, כל תאונה שיש בדליה אוספיה, אני אשם. לא אתם, אני אשם בזה. אני. כל סמים שיש בדליה ואוספיה, אני אשם. אבל הכל מתחיל ונגמר בחינוך מהבית. הבנים שלי, שניהם יש להם רישיון נהיגה. למה הם נוהגים בקריית אתא עם חגורת בטיחות? פה זה לא מדינת ישראל? פה החוק לא חל עלינו? למה הבנים שלי לא מדברים בפלאפון שהם נוהגים? לא בגלל שאבא שלהם קצין משטרה, כי זה החוק. ואנחנו צריכים להבין, עם כל הבעייתיות שיש לנו, ויש לנו בעייתיות, אנחנו חייבים לדעת שהחוק הוא לא בא נגד רון, לא בא נגד פאמי ולא בא נגד וג'י. החוק בא לשמור עלינו, לשמור על הילדים שלנו. כשאדון מנסור מקריא לכם נתונים, אני לא יודע אם זה... לי הזדקרו האוזניים. הגילאים, 15-30, 15-44. מה זה אומר, רבותיי? שזה הכל מתחיל ונגמר בחינוך. סליחה שאני בוטה, אבל זו האמת. לא לימדו אותי, אני ממוצא יקה, אני לא יודע לשקר. אני יודע רק להגיד את האמת. ובשביל זה אני רק רב פקד. אבל אני גאה בזה. אז תשמעו ממני את הדברים הכי קשים ואין לי בעיה עם זה. ואני עומד אחרי כל מילה שלי. כשאני רואה ילד בן 12, 13, 14 נוסע על וספה. מאיפה הווספה באה? מן אללה? מאיפה היא באה? מאבא שלו. כשאני רואה ילד בן 17, 20, הוא עוד לא עבד בחיים שלו, נוסע על טרקטורון חדש, מאיפה זה בא? מנהלה? לא, זה בא מההורים שלו. אתם באים אליי, כולם, מהראשי מועצות עד אחרון התושבים. רון, למה אתה לא נלחם בטרקטורונים? רון, למה אתה לא נלחם בקטנועים? אני, את המלחמה שלי אני אעשה. אני יותר גרוע מבדואי. אני בא בחשבון עם כל אחד ואחד. ועוד מעט תהיה פה מכה גדולה שתדברו עליה שנים. אבל איפה אתם, רבותיי? איפה אתם? איך אתם נותנים לילד לעלות על טרקטורון ולנהוג פה כמו מטורף?
זה דבר שכל אחד צריך לחסות לו את החשבון נפש שלו בבית, לתפוס את הבנים שלו, את הבנות שלו, ולחנך אותם מהחלה. לא יכול להיות שאנשים ייסו פה בלי ביטוח ובלי טסט ובלי חגורה ועם פלאפון ואיך שהם רוצים. הבאתי לפה לפני שבוע, שבוע וחצי, בוחן תנועה. בשבוע וחצי הוא הוריד 14 רכבים. תראו. מה זה בטיחות? הכל זה על בטיחות. זה צמיגים, זה בלמים, זה מראות. הרי פה זה לא מדינת ישראל, פה כל אחד עושה מסע איך שהוא רוצה. זכותו. מגיע לו. הבעיה בהורדה, שאתם לא מבינים בזה כנראה, כי זה טסט מחדש הוא צריך לעשות, והוא צריך לתקן את הליקויים, וזה הערה במשרד הרישוי, זה מסבך לו את הרישיון נהיגה שלו. אני מרים את הכפפה שנזרקה פה, כל מה שהתושבים בדליה וספיה הצטרכו לגבי המלחמה בתאונות הדרכים, אני והשוטרים שלי, אנחנו נהיה ראשונים במלחמה הזאת, כי אני מאמין במלחמה הזאת. אני מאמין שאנחנו נצטרך גם האזרחים, גם ההורים,